האיבנט מאושר! אפילו שאתמול היה איבנט האחד הבא, מאושר על ידי סמי, והוא מובטח להתחיל ב-18 לאוקטובר בשעה 10 בלילה. אז אם פספסתם את האיבנט האחרון, אין לכם מה לדאוג, כי האחד הזה הולך להיות לגמרי מטורף. כי סמי הולך להספין כל מוטציה שאתם יכולים לדמיין, כולל האיבנט האינדונזי החדש שסמי הדליף, שבא בקרוב, ואנחנו נוכל לדוג חיות. וסמי הולך לזמן מלא סיקרטרים מטורפים בשבילנו, כמו לוס טרהלליטוס, לס טרלליטס, ועוד, ואפילו סיקרט לקי בלוק, שאתם יכולים לפתוח בשביל הלה סיקרט החדש, ואדמין לקי בלוק, שאתם יכולים לפתוח בשביל סיק 7 החדש, או לה גרנדה וטאקו לקי בלוק, שאתם יכולים לפתוח בשביל לוס טיפי טאקו. וסמי הדליף אתמול באיבנט שיהיה לנו חיה OG חדשה, ואני די בטוח שזה יהיה חתול דרדס, או שיהיה סקיבידי טוילט, או אולי אפילו ג'ון פוק. וסמי אמר שאולי הוא יוסיף כפול 10 מזל, כי כפול 8 מזל זה פשוט גרוע, ואני מקווה שסמי לא יפנק אותנו שוב ויזמן לבקה, או את הכיסא המכוער הירוק הזה. אבל תיזהרו, כי יש סיכוי שסמי ישנה זמנים כמו שהוא עשה ביום שלישי. אז שימו לי עוקב אם אתם רוצים לא לפספס שום איבנט ולהתעדכן ממני בכל הדברים החדשים. וכנסו לשרת דיסקורד, כי שם אני מפרסם את כל ההדלפות. קישור בביו.